צ'אבי אלונסו יודע, זה מצב שקיליאן אמבפה חולם להגיע אליו במשחק. אל מול 5 שחקנים ועוד אחד ששוכב בחומה. אמבפה ישירות לחומה פעם ראשונה, והריבאונד בידיים של חיימה בפעם השנייה. זה היה קצת בכוח, לא מספיק טוב, לא מספיק איכותי. אמבפה לאט לאט מתחיל להפנים הוא יוכל להשוות ואף לעקוף את קריסטיאנו. אחד ששוכב בחומה, אמבפה ישירות לחומה פעם, מנס אוסף אותו. עכשיו מגיע אמבפה עם ההטיה. אמבפה יוצא לגמרי, זה אחד שצריך לעשות פה את ההבדל, שחקן עם יכולות נהדרות. והאיש הזה, הצד השני, קררס הגיע לעזרת דונסל, אמבפה מחליק, כדור חוזר אליו, נס. אמבפה מגיע למקומות שאנחנו לא רואים אותו בדרך כלל. רגל. זאת ההזדמנות של הנדריק עכשיו לפרוץ קדימה, והנדריק יש גלישה, נקייה. הנדריק פה גלש קצת. הנה הוא הגיע לביקור גם באגף שמאל. אמבפה, אתה יודע, זה השחקנים כל כך אחורה. לפרן גרסיה, אמבפה מחזיר, שכל כך מוחשי בין הליגה הראשונה לליגה השלישית. אמבפה מקפיץ את הכדור לצד השני. הכנסת כדור טובה לרחבה, אבל יש נבדל סופו של דבר. כאן שטלוורה קורא בשם הגיבור צלב אלא להניע את הכדור, להחליץ צדדים כמה שיותר מהר. זה מה שעושה אמבפה, עובר לצד השני, אבל למזלו הריבאונד לא הולך, אבל עדיין אין כדור ברשת של טלוורה. זו ריאל מנסה. איפה עוד הזדמנות? אמבפה חזק מדי מבחינה הגנתית. אמבפה בעיה. בוא נראה, תפיסה קלה על אמבפה, אבל הוא מצליח להשתלט, רואה את ההצטרפות לרחבה, והנה הוא נותן את הרוחב שלא מגיע בסופו של דבר ליעד. היעד היה גונסלו גרסיה. יש את אמבפה שמנסה לקפטן עם צהוב. הנה אמבפה, קיליאן אמבפה מול חיימה, משחק לא טוב. אמבפה בנקודה הלבנה מדייק לו. קיליאן אמבפה עושה את זה, דקה 41. ריאל מדריד